למה הישראלים משפילים פלסטינאים? מחסומים? כי הם לא ירצחו אותי. ירצחו אותי, הם לא יתפסו אותם, ירצחו אותי. אוקיי, לעצור אותם בסדר, אבל להשפיל. להשפיל? זה לא להשפיל, מה לעשות שהיום פעם הם נכנסו דרך אישה בהיריון, אחד אישה בהיריון ראו בפיצוץ שהתפוצצה והיה לה מטען, פעם הם הגיעו דרך אמבולנסים, מה לעשות, אני לא מאמין בהם. אבל יש איזה בן אדם קשיש במחסום, למה משפילים אותו? הוא לא קשור. מי אמר שהוא לא קשור? אני לא מאמין להם, אני לא מאמין, לא לא ולא לא, כולם שקרנים. אני לא יכול לדעת, מבחינתי כולם מחבלים. זה לא משנה אם הוא זקן או ילד או נער בגיל חודש. מה, נער בן חודש? אני לא יודע מה דחפו לו שם בתוך הטיטול. הם לא אכפת להם להרוג אותם, בעזה הם מתחבאים מאחורי תינוקות, אז מה אכפת להם לפוצץ תינוק בשביל להרוג ככה? You were in the army, I assume? Yeah, 3 years, yeah. Okay, and did you deal with Palestinians? Yeah, Directly? I was very little, yes. Very little. Yeah. The question is, from outside, why do you humiliate Palestinians? Humiliate, להשפיל. If I am humiliate them, Yeah. I never humiliate any person in the world. Did you see humiliation of Palestinians? Never in my life. Were you ever at a checkpoint? We are the only army in the world that's safe. We not conquer everything. Never in our life. We only save our country. Okay. Protect, you mean? Like, We protect, yeah. Okay. We are army that protect. okay. But you never saw any soldier humiliate a Palestinian? Never משפיל in my life. פלסטיני? Never in my life. You want that I say you that this? No, I want you to tell you it. I'm challenging you. I Yes. want you to can tell me what challenge you me experienced. from now to the night, my and, friend. and I just want you to Yes, tell the of truth. course. That's all I want. I tell the truth. Okay. I don't care. I make already the army. I don't need to protect the army or my country. I protect myself. And I tell you that's what I see in my life. As a human person that very love dogs, that help to people. I am a volunteer with some places. I never very see a victim as a Palestinian. Actually, I see a lot of soldiers in Israel that give food for Palestinian kids. You saw that personally? Yeah, I give for Palestinian Okay. kids. Where was that checkpoint, or where? It was in Yehuda and Shomron. Okay. Can you, It's where not exactly? Palestine- Yeah, no, where exactly? What was the place? It was Alei Shomron. I don't remember exactly the name, but yeah. Somewhere in the Shomron. Okay. למה ישראלים משפילים פלסטינאים? וואו. כאילו במחסום, החיילים. לא יודעת, אתה יודע, זו קביעה לא יודעת להגיד אם זה נכון או לא נכון. תמיד יש מקרים היית חריגים. בצבא? כן, אבל עזוב, אני לא רוצה... נראה לי שאתה מגמתי, אתה לוקח... לא, ממש לא. בסדר. למה ישראלים משפילים פלסטינים? משפילים פלסטינים? אני לא מסכימה עם משפילים. אוקיי. נגיד שהם צריכים לעמוד בצ'ק פוינטס, במחסומים, או שהחיילים בודקים אותם כל הזמן, נגיד ברחוב, שאם מישהו נראה... למה או אם אני מסכימה עם... לא, למה? את יכולה להגיד אם את מסכימה או לא, אבל למה? אני חושבת שזו שנאה היסטורית שמושרשת בנו, וסתם עושים בינינו הפרדה, אני פחות מתחברת לזה. אני חושבת שאנחנו עושים להם המון עוול, אני חושבת שהם סבלו מספיק. אז את לא מסכימה לעצור פלסטינים ברחוב? אני אגיד לך יותר מזה, אני עובדת עם חבר'ה ערבים, ישראלים שגרים בארץ, עובדים פה, משלמים מיסים, וכדי לצאת לחו"ל מהעבודה הם צריכים אישור של מנכ"ל החברה, כדי שלא יעצרו אותם בביקורת הגבולות. בשדה תעופה? בשדה תעופה, הישראלי שלנו, ישראלים, אזרחי המדינה עם תעודת זהות כחולה. אז ככה שעל פלסטינים אפילו לא צריך להרחיק לכת, אפשר לדבר על ישראלים שלנו. את רואה את זה כהשפלה? לגמרי, לגמרי, חד משמעית. למה ישראלים משפילים פלסטינאים? זה משהו ב-DNA, זה כמו שחתול וכלב לא יכולים לגור ביחד, זה משהו, לפי דעתי, זה משהו ב-DNA, השנאה. בין ערבים ויהודים כאילו? זה יותר בין המנהיגים. כי אנחנו פה, למשל עיר מעורבת... לא, אני מדבר על החיילים יותר, כאילו... למה הם משפילים? כן. חיילים במחסומים... אני לא שירתתי באזור הזה, אני לא יודע באיזה לחץ הם נתונים. לא הצד הזה ולא הצד הזה, לא החיילים ולא זה. לא יכול להביע דעה במקום שלא הייתי בו.
רק מהתקשורת. fair enough. אם התקשורת היא פיירית, אני לא יודע. אוקיי, אתה אמרת שאתה טוניסאי. כן. אתה חושב שיש משהו, בגלל הרוב הישראלים הם עדות המזרח, שיש משהו לנקום קצת בערבים? שם הם חיו טוב. או- אבא שלי אומר שהם חיו טוב. כן, היה אתה כבוד, לא חושב שזה היה כבוד אחד לשני. או אולי בגלל חיבקו אותם. שהם כל כך חשוב להם הכבוד, זה המוסלמים. מלחמות שקיימות פה כבר 70 שנה. אוקיי. זה משהו אין קשר. שקשה... אוקיי, כן. ניסיתי. זה סוג של שנאה שקיימת, אבל בין המנהיגים יותר, כי אני חבר שלו, והוא הוא- חבר שלי, והוא ערבי. הוא ערבי. אבל יש פה חברות כאילו מעבר זה חברות כבני אדם. עיר מעורבת שאחד באמת קונה מהשני, מתפרנס מהשני, עובד עם השני. אין שנאה ביני לבינו, רק בין המנהיגים אני חושב. כי בני אדם מסתדרים טוב מאוד אחד עם השני. המנהיגים אולי זה בשבילם, זה יותר משפיע, זה מבחינה כלכלית, מרוויחים יותר. כשיש מלחמות, החמאס יותר שם בכיס, הוא יותר כסף. אנחנו יכול להיות יודעים גם את זה. ביבי? יכול להיות שגם ביבי. אנחנו לא יודעים. אין לי מושג, אני לא איש פוליטיקה. אני בודק אם הוא בחרת פרסי, בביבי. אם לא ראיינת פרסי, אז הוא פרסי. רק ביבי. היית בקרבי זה נחשב? כאילו? זה בסיס קרבי, אני לא הייתי קרבי. אוקיי, אבל היית בשטחים, אז למה אתם... ברח לי humiliate. למה אתם משפילים את הפלסטינאים? למה משפילים? תראה, אני אגיד לך, אני נחשפתי, לא הייתי בכל מיני אירועים של מעצרים או פיזית, כי זה משהו שלוחמים עושים. אני הייתי איש מטה. אבל אני שזה כן- אומר מה? מה הפירוש? במפקדה, שהוא נשאר לרוב בבסיס, לרוב לא יוצא פיזית בעצמו, מבצע מבצעים אוקיי. מול האוכלוסייה המקומית. אוקיי, אבל ראית משהו כמו זה? אבל נגיד, היה כמה מקרים שבהם אתה קם בבוקר ליום שגרתי ואתה רואה כמה חבר'ה כפותים עם אזיקים וכנראה עם חולצות על הראשים ומחכים לפינוי לכלא. אוקיי. שהיה לצורך העניין איזשהו מבצע בלילה, הם הביאו אותם לבסיס, הם ממתינים כמה שעות ואז לוקחים אותם לכלא. מה הם עשו? יש לך מושג? מה הם עשו? הפרות סדר. לא זורקים רוצה הפרות אבנים, זורקים בקבוקי תבערה, כאילו זה מה אתם או מדברים? שיש אינדיקציה לפעילות חבלנית כלשהי, אוקיי. ואז על בסיס האינדיקציה, בצורה מודיעינית, מגיעים אליהם הביתה ולוקחים אותם. מה זה אינדיקציה? אינדיקציה שבן אדם ביצע, מעורב, או מעורב באיזושהי פעילות עתידית. אוקיי. אוקיי. אז למה להשפיל אותם עם אזיקים, עם משהו על הראש? לשים אותם בתוך בסיס צבאי בצורה חופשית, כי הם עלולים לפגוע בחיילים. אין לנו בית סוהר בתוך בסיס. אוקיי. אתה שנייה עוזק אותם בצד, לא בצורה, יש להם מים, יש אוכל, הכל בסדר, ואז אחרי כמה שעות מפנים אותם לבסיס סוהר, בעצם למעצר רשמי. אוקיי. אתה יכול להבין מהמבט שלהם שזה השפלה. לא בטוח שזה השפלה. כן. לא נחשפתי למבט, למען האמת, כי לא כזה התערבבתי איתם, אבל אני לא חושב שזו השפלה, כי הם באמת נותנים את המיטב עד שמפנים אותם לכלא. זה לצורך העניין אותו דבר כמו שאני אקח רגע מישהו מאוכלוסייה מקומית בארץ, ואני יודע שהוא עצור, אז אני בא עוצר אותו, ואני שנייה, נותן לו כמה שעות שנייה שימתין עד שהוא נכנס לתוך התא. זה על אותו משקל. הם לא יושבים בחוץ וסובלים. הכל בסדר. למה אתם משפילים את הפלסטינאים יום יום? אנחנו משפילים את הפלסטינאים. באיזה צורה? במחסומים. יש השפלה. השוטרים, חיילים. הם עושים את זה גם לנו, לישראלים. התשובה שלי שאם לא היו באים ומפגעים בנו ורוצחים ותוקפים עם סכינים, לא היה צריך את המחסומים האלה. פעם אני ילדתי את הבן שלי הגדול, שנת 2000 לא היה מחסומים. לא, היינו נכנסים לחיזמה, לא היה שום מחסומים. הייתי גרה באדם, היה מחסום, חופשי, אף אחד לא בודק, הולכים חוזרים. אבל היום יש, אז למה עושים להם השפלה? נכנסים לרמאללה, נכנסים לכל המקומות, הם קונים אצלנו, אנחנו אצלנו, לא היה את זה. אוקיי, אז היום יש, אבל למה משפילים אותם? בסדר, חייבים ביטחון. אבל למה להשפיל איך אתה אותם? יודע שמישהו בא לך עם חולצה ארוכה? היום ראיתי מישהו, שני בחורים עוברים בכיכר, שיא החום עם ז'קט. מה אני עושה אוטומטית, אתה יודע? סוגרת את האוטו מבפנים. כי אולי יש לו מה? כי אולי יש לו פצצה מתחת, או יש לו סכין, או יש לו... כאילו,
מישהו שחם לו לא הולך עם ארוחה. אוטומטית הראש שלך חושב מה הוא מסתיר. ככה אנחנו חיים. אז כאילו, אם אנחנו חיים ככה בפחד, איזה דרך יש לנו לשלוט על הפחד אם לא כאילו לבדוק אותם? זה כאילו, הם הביאו לעצמם את המצב הזה, זה כאילו, זה לא שאנחנו ביקשנו את זה. זה מצב שנגרם כתוצאה ממציאות מסוימת. כן? מישהו בחו"ל היה אומר שאנחנו מביאים את זה על עצמנו בגלל שאנחנו בוחרים להיות פה, בשטח שכביכול לא שלנו. זכויות שלנו לחיות פה, גם אם הם יותר מהפלסטינים או פחות מהפלסטינים, הם לא פחות משלהם. כאילו לחיות פה, מגיע לנו באותה מידה, תלכת להיסטוריה אחורה בתנ"ך, היהודים היו פה לפני, אם רוצים ככה להיות על המישור של מה מגיע ומה לא מגיע. הדורות, התנ"ך וכו', מה שדרך אגב הם מאמינים בתנ"ך, האינדיקציה וכל ההיסטוריה הארכיאולוגית מצביעה על זה שאנחנו היינו פה קודם. גם אם היינו פה קודם לפני 2000 שנה, 3000 שנה, ב-1000 שנים האחרונות הם היו פה והמשפחות שלהם היו פה במשך דורות והם היה להם את כל הכפרים פה ואז איכשהו הם מרגישים שהם לא בנו שום דבר. המציאות היא שהם לא בנו כלום. אבל הם חיו פה. הם חיו פה, אבל כשחיינו בשלום איתם, והם חיו בשלום איתנו, ולא היה את כל הבלגן הזה שב-19 שנים האחרונות, טרור, אז כולם חיו פה בשלום ולא הייתה בעיה. הפוליטיקאים וכל הראשים שלהם עשו את הבלגן. העם עצמו חי מצוין. מצוין. לפני 20 שנה, לא היה שום בעיה, כולם חיו בכיף, בכיף. מה קרה לפני 20 שנה? התחילה האינתיפאדה הראשונה. פוליטיקאים, ראשי חמאס, מפגעים, הם הנהיגו את העם שלהם לטרור. אבל לפני הטרור היה די הרבה תסכול אצל הפלסטינים כבר משנות ה-20, לא? יכול להיות, לא יודעת. מאורעות באזורים? אני בת 44, אני יכולה להגיד לך שחייתי גם ככה, בלי האינתיפאדה, וגם שחייתי בלי האינתיפאדה, אני לא חושבת שהיה להם כל כך. צריך לשאול אותם, אני לא... אבל... אז את חושבת שההתעוררות שלהם, שמתבטאת באינתיפאדה, היא לא טבעית? זה סתם המנהיגים שלהם איכשהו... אני חושבת שאם המנהיגים שלהם היו מחליטים, ואם הם היו מחליטים לחיות בשלום, הם היו רק מרוויחים מזה, כלכלית, גם כל הקטע שעזה סגורה בתוך איזה כוך קטן, זה לא משהו שהוא בריא. לאף אחד, גם לא לנו, גם לא להם. אבל גם כמו שהם לא ילכו מפה, אנחנו גם לא נלך מפה. צריך ללמוד לחיות ביחד. שאלה אחרונה. בחו"ל הרבה פעמים זה נראה כאילו שאזרחים ישראלים שמחליטים לגור פה בשטחים, הם עוברים על החוק הבינלאומי, ואז הם כאילו עכשיו מתלוננים על זה שזה מסוכן לגור פה. איך היית עונה על זה? איך הייתי עונה לזה? שכאילו הצד השני לא רואה את הדברים שאנחנו גם חוטפים על הראש כביכול כי הם לא חוקיים. אתן לך דוגמה, בתוך בית אל הרסו אני לא זוכרת איזה שכונה או איזה מבנים שכביכול שייכים לפלסטינים, שום דבר לא בנוי עליהם היום. למה להרוס את זה? זה בתוך יישוב יהודי, דתי, אף ערבי לא יבוא לגור שם. אז כמו שכאילו כביכול אנחנו עושים דברים חוקיים, הם עושים דברים לא חוקיים. תעצור בחיזמה, תסתכל ימין על חיזמה, תראה כמה הם בונים, איך שהם רוצים, איפה שהם רוצים, כמה שהם רוצים. אנחנו לא יכולים לבנות איפה שאנחנו רוצים, כמה שאנחנו רוצים, ואיך שאנחנו רוצים. הם בונים בניינים, בגורדי שחקים הם בונים, ואנחנו אסור לנו להגיד מילה. אז זה לא ממש כאילו שחור לבן, זה לא הם ככה ואנחנו ככה. יש גם את הצד שלהם וגם את הצד שלהם. ואם זה עדיין מסוכן לגור פה, למה לא לגור בתל אביב? אני אחדש לך, גם מסוכן לגור בתל אביב. אולי בירושלים... למה לגור בתל אביב? אולי בירושלים יותר מסוכן לגור, אבל יש אמרה שאומרת, וסליחה שאני אומרת את זה, שאני לפעמים הולכת לשיעורים של חב"ד, לכל אחד יש את הערבי שלו. לא יודעת אם אתה מכיר את זה. לי פה יש את הערבים שלי, בתל אביב יש להם את הערבים שלהם, כל אחד יש לו כביכול על הערבי לחשוש ממנו. אז זה לא שבתל אביב יותר בטוח. ערבי זה כאילו אויב פה? כאילו... זה מישהו שאתה רוצה לחיות איתו בשלום, אבל אתה מפחד ממנו. לא ערבי, פלסטיני, כן. לא, אבל מה שאת אמרת. כן, זה הכוונה, כאילו. אויב. זה לא אויב, זה מישהו שאתה... אם אפשר, היית רוצה אולי לחיות איתו, אבל אתה מפחד ממנו. אתה מפחד ממנו כי אתה מפחד על החיים שלך, הם לא מפחדים על החיים שלהם.
אני לא מאמינה שכולם כאלה, אבל מי שעושה את הטרור וזה לא מפחד על החיים שלו. מכרחים את הילדים שלהם להיות שהידים ולמות בשביל לרצוח אחרים. זה לא החינוך שאנחנו נותנים לילדים שלנו. למה אתה משפיל פלסטינאים? כישראלי. מה? זו שאלה מחול. למה ישראלים משפילים את הפלסטינאים? תסביר עוד פעם את השאלה. לא, תסביר עוד פעם את השאלה, כי זאת שאלה כללית מדי, אתה... נגיד שיש מחסומים. אני גם קולט שאתה מנסה לעשות איזשהו against ישראל כזה, אז... מי ששואל את השאלה, כן. תחדד שנייה את השאלה, כדי שגם תהיה תשובה מחודדת, כי אתה סתם... זה עכשיו פרובוקציה, סוג של פרובוקציה במיוחד לאור זה שאתה מדליק מצלמה, ואז שואל אותי את השאלה, ולא אומר בקשר למה זה, או לגבי מה זה. וכאילו במקרה אתה באת ואמרת שאם שירתתי בצבא כזה דרך אגב, אבל לא באמת. לא באמת מה? מרגע שהפעלת את המצלמה, שאלת אם אני משרת בצבא, ולכן... לא, אם שרתת, שאלתי. ברור. אוקיי. אני אף אחד הייתי גם מפקד בצבא, ואף אחד לא יצא לו להשפיל פלסטינאים. נגיד מחסום, יש מחסומים, זה משפיל. גם אני תפסתי מחסומים. מה? תפסתי במחסומים. תפסת כאילו? לא השפלתי אפילו לאחד. זה מתוקף תפקידי כחייל. אתה מציג שאלה כעובדה. אבל שמעתי את זה גם מפלסטינאים, כי אני עושה אותו דבר שם. בסדר, ותשמע את זה מגברים קמבודים ומנשים קמבודיות. זה מקור ראשוני, זאת עובדה, אתה מציג לי שאלה כעובדה. זה עובדה? זה מה שכתוב לך פה בדף וסומן לך, זה עובדה? אתה אומר לי משהו מוצג כעובדה, אתה היית שם? אתה פעם היית אי פעם במחסום, אתה, לא כן, הוא ולא הוא. כן, דווקא כן. היית? בקלנדיה. קלנדיה, מה המטרה של המחסום בקלנדיה? רגע. והשאלה זה אם ראיתי מישהו משפיל, מישהו כן ראיתי דווקא? כן. לא סוג של השפלה, רגע, לא סוג של השפלה כאילו לגמרי, אבל זה היה אישה עם 2 תינוקות בעגלה, ולקח להם 25 דקות עד שמישהו בא לעזור לה. זה מקור ראשון. כן, אני ראיתי את זה, והבן אדם, האבא של הילדים, התלונן, והחייל שישב שם בתוך האקווריום הזה, הוא היה לו כאילו ככה, כאילו מסתלבט וזה לא אכפת לו. אני לא יודע אם זה נשמע להשפיל, אבל זה לי אישי, זה השפיל. הבנתי. אז אתה ראית מקרה ספציפי, ומה עשית? הלכתי לחיילים ואמרתי, יש אישה שהיא... לא, עשית משהו יותר גרוע. מה? אתה גזרת מהמקרה הזה שזה מה שצבא ההגנה לישראל עושה במחסומים. ואז באת אליי בתור חייל משוחרר לצורך העניין, ואמרת למה אתה משפיל פלסטינים במחסום, או בלא יודע איפה. אתה גזרת ממקרה ספציפי, זה נראה לך הגיוני? אתה יודע מה? נניח שראית את המקרה הספציפי הזה. המקרה הספציפי הזה גוזר על משהו, יכול להיות שזה מקרה יחיד, יכול להיות שאתה נתקעת ולא הבנת את הסיטואציה מא' עד ת', יש סיכוי כזה? אז למה לבוא ולהשפיל את כל החיילים? אתה משפיל את החיילים, לא חיילים משפילים פלסטינים. אני אומר לך שאני שירתתי 3 שנים בגולני, ותאמין לי שאנחנו עושים את העבודה על הצד הטוב ביותר. יכול להיות שהעבודה לא טהורה? ברור שהיא לא טהורה. כי זה חרה, כשמתעסקים בחרה, אז הידיים שלך מוחלכות בחרה. אבל לבוא ולהגיד חיילי צה"ל משפילים? חיילי צה"ל לא משפילים. הייתי בחטיבה, שאני חושבת לחטיבה של מטורפים, אנשים שם, יופי של אנשים, עושים אחלה של עבודה. לבוא ולהגיד חיילי צה"ל משפילים, זה סתם פרובוקציה מיותרת. אף פעם לא ראית שבאמת חייל שמשפיל מישהו? עוד פעם. אתה כנראה מחפש את זה איפשהו, אתה כנראה הולך בדיוק למחסומים. שמאלני. רגע, נגיע לזה. לא, אני שואל, כי זה מה שהם ירצו לשמוע, אם ראית, כן, אין לי בעיה לשמוע, לשמוע מבחינתי זה אוויר. לא, אני שואל אותך. אתה ראית את המקור, אתה מכיר, לצורך העניין אפשר לקרוא לזה עובדה כי ראית את זה בעיניים, אבל אם תראה מנתח חותך למישהו את הבטן, הוא הרג אותו. יכול להיות שהוא מתקן אותו, אתה לא יודע מה בדיוק קרה שם. אני לא אומר שמה שקרה שם זה גם... אם אתה מפקד, הייתי מפקד, אם היה חייל שלך שמה ולא מתנהג נפה, היית עושה לו. כלא. כלא? כן. אין פה ימין השמאל, החייל שלו... תקשיב, יש פקודות, לצבא יש פקודות מסודרות. אם חייל משפיל מישהו, אם חייל עושה משהו שלא במקום, למפקד יש במסגרת אחריותו להעניש אותו, אם זה להכניס לכלא. אין בעיה, זה לא מסובך. ומה אתה אומר לאנשים שאומרים שעצם שיש מחסומים זה השפלה? לא התנהגות בתוך, אבל עצם שיש מחסומים, מה התשובה להם? שאני חושב שהם צודקים. הם צודקים? מחסום זה השפלה, אבל אין ברירה אחרת. יפה.
תציע לי אלטרנטיבה. יוצאים לך משטח X לשטח Y אנשים שרוצים להרוג אנשים בשטח Y. מה אתה רוצה לעשות? לחלק להם זרים ופרחים ובננות ושילכו יהרגו אותנו? אין מה לעשות. זה חרא של סיטואציה. The most helpful thing you can do for the Ask Project is to come here, visit, rent a car, and we'll go ask questions together. You can ask any question you want. I'd love to have you come. Just send me an email at the Gmail at the end of this video.